שלום, אנחנו קבוצת מצוינות בבית ספר שורשים ברמת הגולן. אנחנו פיתחנו רעיון טכנולוגי וחדש, ואנחנו רוצים לשתף אתכם ברעיון. אז שלום לכולם, אנחנו לקראת כנס מדעי, ואני רוצה שאתם תחשבו יחד איתי על איזושהי בעיה שהיא טכנולוגית שאנחנו נצטרך למצוא לה פתרון שעדיין לא קיים בשוק, משהו חדש. וואי, אני חושב אולי נעליים שהולכים על המים. זה לא אפשרי בגלל שאולי הנעליים ישקעו או שהם יספגו מים. אולי מזוודה על גלגלים שאפשר לנסוע איתה, וכאילו אם אתה בשדה תעופה ואז אתה הולך הרבה, אתה יכול להתעייף. זה נשמע רעיון טוב, אבל גם נראה לי שיש דבר כזה, אולי נעשה משהו שיותר ידידותי לסביבה. אני יודע. אולי נעשה רחפן שאוסף פסולת. כזה שיש לו זרועות, והוא תופס את הפסולת ולוקח אותה לאיזה... חופי הים מהווים מקום בילוי חשוב לבני האדם ולבעלי חיים. אך כיום הם מזוהמים מפסולת כמו פלסטיק, שקיות ובקבוקים. פסולת זו פוגעת באיכות הסביבה, מסכנת בעלי חיים ואף משפיעה על בריאות האדם. נוסף על כך, הניקוי מתבצע באופן ידני, דבר שאינו יעיל. במהלך התהליך חשבנו על מספר רעיונות. לבסוף החלטנו לעשות רחפן אוטומטי שמנקה חופים. פתרון שבחרנו משלב פתרונות מדעיים וטכנולוגיים, למשל מערכות בקרה מתקדמות, ניווט GPS, חיישנים. המערכת שלנו מבוססת על רחפן חכם, הכולל זרועות רובוטיות לאיסוף פסולת, חיישנים לזיהוי עצמים ועמדת טעינה אוטומטית לשימוש חוזר. במהלך תהליך פיתוח הרעיון התייעצנו עם יוצר רחפנים מומחה בחיל האוויר הישראלי. לדבריו מדובר ברעיון מרשים וחדשני שטרם פותח בחברות רחפנים אחרות. בהשקעה של כ-13,000 שקלים נוכל לייצר רב טיפוס שיעשה את העבודה בשבילנו. יש לקחת בחשבון את השפעת מזג האוויר, רוח ותנאי השטח, על מנת לדייק את ניטור ואיסוף הפסולת למקום שהוגדר לו מראש, על ידי חיישנים ומערכת GPS מתקדמת. זהו פתרון שתורם לשמירה על הסביבה ולאיכות הפנאי בחופי הים בארץ ובעולם. לסיכום, פיתחנו פתרון טכנולוגי חדשני לבעיה סביבתית אמיתית. התהליך אפשר לנו לחשוב, ליצור, לבדוק ולשפר. אנחנו מאמינים כי פתרון זה יכול לתרום לעתיד בריא ונקי יותר. תודה, צפיה.